זה בא ממישהו שגר בסעודיה, שהוא אומר שמתחת אסלאם, יהודים, נוצרים ומוסלמים גרו ביחד, הכל היה בסדר. זה שקר. מה? זה שקר. זה שקר? ודאי. למה? אני באתי ממדינה מוסלמית, פרס. עד שהיה שעה, היה טוב. אחרי שעה זה היה גיהינום. היה שם יורד שלג, בעיר שהייתי. אז אם יש שביל של עזים שעוברים, אני הייתי צריך להיכנס בתוך השלג עד שהערבי יעבור, שהגוף שלי לא ייגע בגוף שלו. באמת? באיזה... בין כמה היית? 8, 10, 12. כן. הייתי הולך בערבים. שנות ה-40 זה כאילו? שנת ה-30. 30. וואו, אוקיי. אז הוא אומר שבגלל, הוא טוען שמתחת אסלאם, כי ככה מספרים להם, הכל היה טוב ליהודים, ומתחת ציונות פה רע לערבים. אז הוא אומר שנכון שאסלאם זה יותר טוב מציונות. אני לא מאמין. לא. זה שלא טוב לערבים זה עניין שאנחנו כבשנו חלק מהחיים שלהם ויושבים בתוך האדמות שלהם. אם, מה שאני חושב, נחזיר להם את האדמות ולשבת... שקט בחנית שלא ייכנס מישהו. אין בעיה. אם מה? מה אמרת? אם נעזוב אותם, שיסתדרו לבד, חיים שלהם נגיד בשטחים. כן. באיזו צורה לשבת ולעשות שלום. לא שלום, אתם שם, אנחנו פה. איזה דת? מאיפה ההורים? פרסייה טוניסאית. אוקיי, אחיות, אוקיי. נגיד בטונזיה, יש, אלה בטונזיה טוענים שהיהודים היה הרבה יותר טוב מתחת אסלאם מנגיד הערבים פה. אדוני, בכל מדינה יש עניים. לא, מדבר על משהו אחר כרגע. לא, גם שם היו יהודים עניים, יהודים עשירים, גם שם היו מעמדות. בן אדם שרוצה, אבא שלי עבד בבניין מגיל 30 לגיל 65-70 וגידל 6 ילדים במופת. צריכים לעבוד. רגע, בטונזיה או פה? שאלה אחרת. לא, שאלה אחרת. האם זה היה, לפי הסיפורים, האם לפי הסיפורים של אבא, בטונזיה, מתחת אסלאם, היה יותר טוב ליהודים מהמצב לערבים פה מתחת ציונות? תפסיק כבר לגלוש לי, אני יודעת לאן אתה רוצה לגלוש, תקשיב. לא, זה השאלה. זה לא אני. אני יכול להגיד לך, לפחות, אני יכול להגיד לך שאם היה להם טוב, הרבה מהם היו נשארים בארצות ערב. מעניין שנשארו שם ברוב הארצות או מעט מאוד או כמה עשרות. ויש לזה סיבה, כי הם לא יכלו לחיות שם יותר. אנטישמיות. זאת אומרת, לא היה להם טוב, ולמה פה יש 2 מיליון ערבים רק בשטח מדינת ישראל? הם חיים טוב? הם מלקקים את העצמות לא אומר שהם חיים טוב או לא טוב, אבל בטוח שהם חיים יותר טוב מאשר היהודים חיו בתקופה האחרונה בארצות ערב. זה בטוח. לפי דעתי כמובן. אני שמחה שהערבים שחיים איתנו פה חיים טוב, הם גם בני אדם, אנחנו בני אדם, כולם צריכים לחיות טוב. ואנחנו עובדים עם ערבים ונעבוד עם ערבים והם אנשים טובים ואנחנו אנשים טובים. רק יש ערבים שלא רוצים את ארץ ישראל, לא רוצים את היהודים, לא רוצים, אפילו הערבים שגרים באיראן, מה הם רוצים בחיים שלנו? רוצים למחוק אותנו. מה? אני לא מבינה מה רוצים היהודים בכל העולם למחוק אותם. תסביר לי, רק תן לי תשובה. אני לא רוצה שנמחק שום ערבי. זה לא, זה דווקא, אני חושב שזה השאלה שלו. הוא חושב שזה צריך להיות אסלאם פה, יהודים בתחת אסלאם. אני לא רוצה שנמחק שום עם ערבי בשום עולם. למה כל העולם הערבי רוצה שאנחנו נמחק? אני לא מבינה למה. ולמה פתאום הערבים דאעש, לא דאעש, רוצים להשתלט על אירופה רוצים לעשות אותם אסלאם. מה קרה? לא, הוא אומר שהכל, אם אני מבין אותו נכון, שכל העולם הזה, כל האזור הזה צריך להיות מתחת אסלאם. מי זה הוא? זה ששאל את השאלה. רוצה שיהיה תחת אסלאם? כן. למה שואלים? ומתחת אסלאם ליהודים יותר טובים מציונות. לא, זה שטויות ומסגרניות. תוכל שיחיה עם הדת שלו ושיחיה טוב עם הדת שלו. תקשר אליו, תגיד לו שהוא צודק. יאללה, אנחנו חייבים לזה. ערבים ואסלאם הסתדרו עם יהודים 1400 שנה.
עד היום יש יהודים, טוב, לא בתימן, יותר, אבל במרוקו, טוניסיה ועוד מקומות, נכון? מעט. אבל הסתדרו. אז אתה מודה שאסלאם זה הרבה יותר מודע לשלום מציונות. פה אתה מכניס אותי לנישה שהיא קשה לי. אוקיי. לדבר נגד המדינה שלי בחוץ. הבנת? וזה אני לא אעשה בחיים, אתה מבין? אני ציוני בכל רמ"ח איבריו. בכל רמ"ח איבריי, ואני לא... הטענה שלו... אני לא אגיד דברים שהם יפגעו במדינה. אבל הטענה שלו שזה מתחת אסלאם, יהודים יסתדרו הרבה יותר מנגיד ערבים מתחת ציונות. אם זה נכון. קודם כל זה פיקציה שמפיצים הרבה שנים, זה לא נכון. א' זה לא נכון. גם עובדתית זה לא נכון. למשל, אבא שלי, זיכרונו לברכה, היה מספר לי שגם במרוקו, שנחשבת מדינה סופר סובלנית ליהודים, היו פרעות ביהודים. ולפחות יום בשנה, אני לא יודע אם הם שיעים או לא שיעים, אבל במרוקו כרגע אני חושב שהם יותר סונים, אבל לפחות יום בשנה כל הנשים היו מתחבות בבתים, והגברים היו יוצאים מחוץ לבית, עומדים באיזו שורה שם ונלחמים בערבים שהיו רוצים לעשות בהם משפטים. זאת אומרת, זה לא כזה סיפור אהבה, כן הסתדרו קצת תקופה אחרת, גם האסלאם היה אחר, הוא לא היה אסלאם כל כך רדיקלי, היום הדברים השתנו, היום האסלאם הוא לא אסלאם דתי סתם, דתי נטו, זה דתי מלווה בלאומניות חזקה מאוד, זה לא דברים פשוטים, ואין סיכוי אחד למיליארד שהם רוצים שלום יותר מאיתנו. אלה אנשים צמאי דם, אנשים רעים, שהתורה שלהם זה תורה של דם. אנחנו מקדשים את החיים, הם מקדשים את המוות, ואני לא רוצה להיכנס בכלל לעניין הזה מבחינת, אין בכלל מה להשוות, ואני בכלל לא חושב שצריך להשוות יהודים, ספרדים, עם ערבים, או דברים כאלה. לא מזמן ראיתי בטלוויזיה, שבוע שעבר, שאיזו גברת ספרדיה, איזו בחורה צעירה, הלכה ונפגשה עם קבוצה של ספרדים, כנראה מאוד אידיאליסטים, אבל מאוד טיפשים ומאוד נאיבים. נפגשו עם רשימה משותפת, והיא בתמימותה אומרת, הם קיבלו אותנו כך יפה, אנחנו בטח שקיבלו אתכם יפה, בטח שזה החלום הרטוב שלהם. אז אני לא מתכוון להיכנס לתוך הבור הזה. אני ציוני, ישראלי, גאה במה שאני... אתה חושב שהערבים מתחת ציונות, כאילו אלה שהם אזרחי ישראל, הם במצב יותר טוב, פחות טוב מיהודים נגיד במרוקו? ברור שהמצב שלהם יותר טוב. למה? איך תראה, אני במקרה עובד איתם הרבה. אנשים הם חיים בגן עדן עלי אדמות, ואני אומר לך את זה חד וחלק, יש לי ים של חברים ערבים שאני נמצא איתם ביחסים עסקיים, וגם חלק חברים שלי, ומספיק שתסתובב בכפרים, בוואדי ערה, אני לא מדבר לך רק על המצב הפיזי או הפיזי של הבניינים שלהם והדירות שלהם, אלא גם מבחינת מערכת החינוך. יש שם אחוז אקדמיים, אני חושב שהם כבר עברו את האחוז הישראלי. הם חיים פה ברמה מאוד מאוד גבוהה. אוקיי, אז נגיד אלה בשטחים. אם זה מיאמי או קליפורניה. אלה בשטחים חיים בצורה נוראית. ואני חושב אף אחד לא יכול לחשוד בי שאני שמאלני או משהו כזה, אבל המצב כרגע קיים כמו שהוא, כאילו הסטטוס קוו הזה הוא סטטוס קוו שקרי ולא נכון. זה דבר, כל יום שעובר, שהוא נמצא במצב, שאנחנו נמצאים במצב הזה,
הוא מצב נורא. צריך שיהיה איזה אופק מדיני מסוים, צריך שיהיה איזושהי תקווה מסוימת לאנשים האלה שם. יש שם מאות אלפים של צעירים, מתוסכלים, מיואשים, ואנחנו רואים את זה, מה שקורה מהתסכול הזה. ואני מדבר את האחד שהוא נוטה לצד הימני של המפה, ואני אומר, אי אפשר להשאיר את המצב כמו שהוא, אי אפשר, נקודה, זה בלתי אפשרי. זה חבית של דינמיט שעומדת לפתחנו, צריך באיזושהי צורה לנטרל אותה ולעשות מעשה, אפילו לתת איזושהי תקווה, איזושהי תקווה מדינית. אפילו אולמרט שהוא שנים היה סופר ימני, סופר ימני. באיזשהו שלב הוא הבין שהמצב לא נראה, בשביל לא לדבר על שרון. חייבים לתת להם איזושהי תקווה מסוימת, אפשר להשאיר את זה ככה. הוא טוען, מתחת אסלאם, מוסלמים, יהודים ונוצרים חיו ביחד בשלום. אבל מתחת ציונות, מאז הקימו מדינת ישראל, הכל חר, כאילו, לערבים ויהודים. איפה הוא הביא את זה? נכון. זהו, זה המבט שלו. מה? אז השאלה... חוקי מרות באסלאם, על מה מדבר? מה? היה את החוקי מרות אצל האסלאם. לא שום שוויון. אתה מכיר את זה מהמשפחה שלך במקרה? מישהו אני בו? אשכנזי, כאילו. מהמשפחה, כאילו, בתחת אסלאם. הם היו שווה? אז תן, מה היה? כאילו... חיו בפחד, בכפרים. מאיפה? לוב? לוב, כן. אוקיי. חיו בפחד בכפרים. והם אמרו שהם היו שווים, לא שווים, הם אמרו משהו? חיו בפחד. הם לא היו שווים, והיו טריפולטאים שחיו היו בונים להם גטו בתוך העיר. היו שווים. אוקיי. אז מה אתה רוצה להגיד על זה? והוא טוען שבתחת ציונות מוסלמים ונוצרים סובלים. בוא נגיד שכדאי שהוא יקרא קצת היסטוריה לפני שהוא טוען דברים. זה פשוט לא נכון. סבתא שלי עלתה מתימן, והם סבלו שם, היו מרביצים להם, גונבים מהם, כאילו בקבוע, היו חוטפים להם את הילדים. סבתא שלי יש אחות, שעד היום היא לא יודעת איפה היא, מה היא. לקחו את המוסלמים, פשוט חטפו אותה באיזשהו שלב, לקחו אותה. לא יודעים איפה היא, מה היא. וזה לא ערכי, זה קרה המון. וזה לא... בוא נגיד שתחת האסלאם לא חיינו בשלום ואחווה. כדאי שיותר שיקרא קצת היסטוריה ותתקן. תחת הציונות, לעומת זאת, אני רואה פה צבא שמגן לכפרים ערביים, שעוזר. אולי לא הכל שוויוני, לא הכל כאילו כיף 100%, אבל בוא נגיד שיש פה דמוקרטיה ויש פה שלום, ואנחנו כן חיים ביחד ועוזרים אחד לשני. אז שיפתח ערוץ אחר חוץ מאל-ג'זירה ויראה שהעולם קצת אחר. מתחת אסלאם, הוא טוען, יהודים, מוסלמים ונוצרים חיו ביחד בשלום 1400 שנה עד שהקימו את מדינת ישראל. אז אתה מודה שאסלאם זה יותר peaceful, כאילו יש יותר שלום באסלאם מאשר ציונות. לא, אני חושב שהדברים האלה נובעים בעיקר בהקשר גיאופוליטי, זאת אומרת, זה לא, כאילו, נכון שזה נבדל בדת הרשמית של המדינה, אבל הקונפליקטים נקבעים על ידי הרבה דברים אחרים. כלכלה, לאום, היסטוריה. אוקיי. ואז, כאילו, וההקשר, כאילו, להגיד, לעשות איזו רדוקציה, פה יש את הדת הזאת ופה יש את הדת הזאת, אז כאילו, זה קצת, כאילו, אפשר לטעון שהמונגולים שהם חילונים, הם היו מאוד פיספול, כאילו, אחרי שהם כבשו את כל העולם. אז כאילו, תבין את זה. זה פשוט רדוקציה שהיא לא שלמה. אוקיי. אני חושב שבכל זאת לימים יש איזושהי זכות להגדרה עצמית, ויהודים רצו להקים מדינה, וההיסטוריה עשתה את זה ככה שזה יצר קונפליקט מאוד גדול. אבל נגיד הפואנטה שלו, שא' יהודים חיו בשלום אצל מוסלמים, מוסלמים ונוצרים לא חיים בשלום עם יהודים היום, מתחת ציונות. אם זה נכון או לא, כאילו. מוסלמים לא חיים בשלום עם מוסלמים היום, וזה
אני חושב שזה לא כל כך פשוט כמו האם... זה לא מתחלק בכך לדתות, זה באמת אוקיי. משהו יותר פוליטי. אוקיי. שהוא אומר, מתחת אסלאם, יהודים, נוצרים ומוסלמים חיו בשלום 1400 שנה, עד שהקימו את מדינת ישראל. עכשיו, אתה מודה שמתחת אסלאם היה יותר שלום, כן, מתחת ציונות. אני מודה שאין דבר כזה אסלאם, אין דבר כזה ציונות, כל מה שיש זה בני אדם. או שאתה אוקיי. אדם טוב או שאתה לא טוב. לא משנה איזה דת אתה ולא משנה מה... זה סתם קשקושים, אין דבר כזה. אבל יש אסלאם ויש ציונות. זה המצאות. זה עד שלא המצאות. תבינו שזה המצאות. אבל יש גם היסטוריה, כאילו, האם זה נכון? המצאות. שום דבר לא נכון, יש רק אנשים טובים ויש אנשים לא טובים. זהו. וצריך לתת לאנשים להתקיים אחד עם השני. אוקיי. מתחת אסלאם, מוסלמים, יהודים, נוצרים חיו ביחד בשלום ל-1400 שנה עד שהיה ישראל נוסד. היית מודה שאסלאם הוא יותר, יש יותר שלום באסלאם מציונות. בהחלט שלא. למה? רואים את זה היום, אני חושב. היום רואים את זה הכי טוב. אז תסביר מה אתה מתכוון. כל הטרוריסטים, רוב הטרוריסטים הם אסלאמים. אוקיי. לא יהודים, לא נוצרים אפילו. לכן, אני חושב שאין אפילו על מה להתווכח, רואים את זה יום-יום, שעה-שעה. לא רק אצלנו, שיכולים לטעון שלנו, שלהם, או כל הדברים. גם באירופה, מה הקשר שלהם לאירופה, אני לא יודע. בכל אופן, בבלגיה היה פיגועים, ובצרפת היה פיגועים, ובספרד כל היום מדברים שיש פיגועים. ומי שאחראי על הפיגועים זה האסלאמים, לא כולם, כן? אבל המוסלמים בעיקרון הם הטרוריסטים של המאה ה-21. אוקיי, ומה עם הצד השני, שהוא טוען שתחת ציונות אין שלום עם כאילו ערבים ויהודים, מוסלמים ויהודים. בגלל ציונות. הבעיה זה ציונות. הבעיה זה ציונות. אני לא יודע מה הוא מתכוון, הבעיה היא ציונות. אנחנו הסכמנו להרבה פשרות, מה שהם לא הסכימו. אז ככה שאני לא מבין איפה הבעיה בציונות. שמתחת אסלאם, יהודים, מוסלמים ונוצרים חיו באושר ושלום. 1400 שנה עד שמדינת ישראל הקימו את מדינת ישראל. אז הוא אומר שאם אתם מודים שאסלאם זה יותר, יש יותר שלום עם אסלאם מציונות. אז כי הוא אומר שהוא טוען שציונות זה הבנתי את השאלה. התשובה היא, קודם כל 1400 שנה לא היה שקט ליהודים תחת האסלאם. אם אתה מסתכל בדפי ההיסטוריה אתה רואה פוגרומים כל הזמן. פוגרומים זה אומר שבגלל שלא היה משטר, לא היה מי שיקוף את זה, כי המוסלמים יכלו לעשות מה שהם רוצים. היה חטיפת ילדות תחת האסלאם כמובן. חטפו ילדות יהודיות וחיתנו אותם עם אלוהים יודע מי. הם מספרים משהו במשפחה שלך, כאילו על זה? משהו... בתימן, כן, זה קרה. זה קרה הרבה. וזה למה שהיה את כל העלייה. זה למה הם כל כך רצו לעלות. בגלל שהם היו חוטפים ילדות, בנות 7, 8. מי תימנים במשפחה שלך? אמא. 7, 8. חוטפים אותם. אז זה לא ממש נכון קודם כל להגיד שתחת האסלאם היה שקט ושלווה, ולהגיד לך שתחת המשטר הציוני אני מעדיף להיות גם לא, כי הוא לא משטר שיכול להגן על עצמו. מה שכן, אם אלוהים לא היה עוזר לנו מזמן לא היינו פה, לא בגלל לא המוסלמים ולא בגלל הנוצרים ולא בגלל הציונים. זה לא התשובה למה אנחנו קיימים. אנחנו לא קיימים לא בגללם ולא בגללם. ולא יותר טוב פה ולא יותר טוב שם. שניהם זה חרא. שם זה היה חרא רק בלי משגיח באסלאם, אף אחד לא השגיח, יכולו לעשות מה שהם רוצים. פה יש רק מי שמשגיח מדי פעם. מי פה משגיח? לא הבנתי. מדי פעם. הציונים, המשטרה, החוק. וגם הוא משגיח לטובת השמאל הקיצוני, הוא גם לא משגיח לטובת האמת, באמת. אם סתם בן אדם בא לתקוף אותי בכל מדינה שהיא בעולם, אין חוק שאוסר עליי להתגונן. ורק פה בארץ יש חוק כזה, שאני צריך קודם כל להגיד לו תעצור,
אחר כך לירות באוויר, אחר כך לירות לו ברגל, ורק אחר כך לירות לו בבטן. זה החוק הכי מטומטם ששמעתי, כי עד אז הוא כבר אבל גמר. זה משהו לא קורה, זה לא קורה. זה לא קורה כי הוא כבר מצליח לעשות מה שהוא רוצה. הוא כבר מצליח לפגוע באנשים. למה אתה חושב שאנשים מפחדים? היום אתה שומע פיגוע, כולם מתכופפים ולא רצים לראות מה קרה. אנשים מפחדים להתגונן כי מפחדים שישימו אותם בבית סוהר. אז לזה אני קורא חופש? לא, אני לא קורא לזה חופש. מה שכן, מי שמשגיח זה לא הם ולא הם, זה רק אלוהים. אוקיי.